כל היום אני עובד במכרה פחם. מחכה לו כל היום, הקפה לא חם. אני מבריז מבית הספר. על שינה עליו למורה לטבע. אך במוצאי שבת ב10 יש תוכנית היפופוטם. שלום, שוב אנחנו איתכם בפינת הפולחן והקלט. יכולתם לשים לב לפי הזה של המוזיקה. והיום נמצא פה אלון והוא הביא לנו מה? שלום נמרוד, היום הבאתי שיר ישן בשם הכובע שלי. בואו נשמע אותו ומיד נשוב. לכובע שלי 3 פינות, 3 פינות לכובע שלי, ואם לא היו... נו, על מה מספר השיר? על כובע שיש לו 3 פינות. טעות! אתה ראית פעם כובע עם 3 פינות? אולי... תענה כן או לא ראית? לא. כי אין דבר כזה כובע עם 3 פינות. אז מה זה בשיר? לכובע הזה יש פינות, אבל לא מהסוג הרגיל. אז מה כן? אתם המאזינים ודאי לא זוכרים, אך ההורים שלכם אולי יזכרו שבשנות ה-50 ברדיו הישראלי היו תופעות משונות וביניהן כובע שהגיש פינה ברדיו. כובע שהגיש פינה? כן, זה היה מזמן על תקן אטרקציה, כמו סוס עם 2 ראשים, אישה עם זקן, סטנדאפיסט שרוצה להיות ראש עיר, וגם כובע שמגיש פינה ברדיו. ואני מבין שהפינה הוגשה רק 3 פעמים, כי 3 פינות. נכון, הפינה ירדה בטעות. כי מנהל הרדיו בזמנו אמר, הפינה כל כך טובה, אני מוריד את הכובע. וחשבו שהוא מוריד את הכובע, אתה יודע, והיה מאוחר מדי. ותגיד, נותרו קלטות עם הקלטות של הפינות האלה, 3 הפינות, כי... מצחיק שאתה שואל! כי במקרה הצלחתי להשיג הקלטה נדירה שבנדירות. היחידה ששרדה, אותה פינה משעממת משנות ה-50, הכובע שלי מגיש. אז בואו ונשמע אותה. ועכשיו בתוכנית הרדיו, פינתו של הכובע שלי. שלום מאזינים ומאזינות, ברוכים הבאים לתוכנית שלי. מה זה, כובע עם מבטא צרפתי? כנראה כובע ברט. נשמע דבילי וקלוש מאוד ההסברים שלך, נראה לי שזה סתם מישהו שמתחזה. האמת היא שהבעלים של הכובע יוסקה היה נעלם כל פעם לפני השידור ומעולם לא ראו אותו ואת הכובע יחד. אם נאזין לתחילת ההקלטה נוכל לגלות מי באמת היה הכובע, שים לב. הנה אני אעביר להתחלה. שים לב. יוסקה, אתה מביא את הכובע שלך? כן, רק רגע, אני נכנס פה לתא טלפון הזה. 3 שניות בשידור. 2. הלו, מה נשמע? היום בפינתנו נשמע תצוקת אופנה, וחוץ מזה יהיה נורא משעמם, שנות ה-50, אין מה לעשות בכלל, רק 52, רק עוד 15 שנה זה מלחמת 6 הימים, אוף, מאוד נשבר הבובה. תגיד, כובע, מה דעתך לערוק לתוכנית שלנו? למה לא? כמה לירות זה יוצא לתוכנית? בוא תצטרף אלינו, זה יכול להיות אטרקציה, כובע שונה למאזינים. ברצון, אני מיד בא. תאים נוספים תוכלו לשמוע באתר האינטרנט של היפופוטם, היפופוטם, co.il.